כשהייתי בערך בן 7, הלכתי עם אבא שלי במרכז המסחרי, ורציתי סקסופון. ואבא שלי נאלץ להגיד לי לא. ונורא התבאסתי ואמרתי, אבא, תגיד לי, למה בכלל יש כסף? כי הבנתי שהסיבה שהוא לא מסכים שאני אקנה סקסופון זה כסף, ולא כי יש לו איזו אידיאולוגיה גדולה נגד סקסופונים. ואבא שלי, שהוא כלכלן ורואה חשבון, והיום אני גם יודע שהוא מחנך לא רע בכלל, לקח את ההזדמנות ואמר, אתה יודע מה יונתן? אני אסביר לך למה יש כסף. דמיין שאתם 4 חברים, ויש לכם 2 תפוחים. אז אתם צריכים לקבל את ההחלטה, מי יקבל את התפוחים, איך נחלק אותם, כן? ואיזה שיטות אנחנו מכירים, או איך אפשר לחלק את התפוחים, באיזה שיטות? אפשר לחלק שווה בשווה, כן? אז אנחנו יכולים להגיד, נחלק שווה בשווה את התפוחים, גם אם כולם ימותו ברעב, ולדבר הזה אנחנו קוראים הרבה פעמים קומוניזם, כן? אם אני מאוד משטיח את השיח הזה, כן? איזה עוד דרך אפשר אולי לחלק? אוקיי, נכון, אז זו השיטה שבה אנחנו עובדים היום, נגיד, בישראל וברוב המערב. אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, תפוח עולה 2 שקלים. מי רוצה? כל 4 חברים מרימים את היד, כן? ויש לנו בעיה, 2 תפוחים, 4 חברים. אז אנחנו אומרים, אוקיי, אז תפוח עולה 10 שקלים. מי עכשיו רוצה? 2 חבר'ה מורידים את היד, אומרים, וואלה, ב10 שקלים אני כבר מעדיף אגסים, תודה רבה, ונפתרה לנו הבעיה. אני עושה ככה כי יש 2 חבר'ה שרצו תפוחים ולא קיבלו. בעיניי זה לא פתרון, זה לא נפתרה הבעיה, כן? בעצם מה שאבא שלי ניסה להסביר לי, שיש לנו כסף, ובשיטה שאנחנו עובדים היום, מי שישלם הכי הרבה, זה מי שיאכל את התפוח. זה השיטה שבה אנחנו עובדים היום. בעצם, אבא שלי ניסה להגיד לי פה אפילו מסר יותר חשוב או יותר בסיסי. הוא ניסה להגיד לי שאנחנו חיים בעולם קשה ואכזר, שמאוד קשה לייצר בו דברים, ואף פעם אין לנו מספיק מהם, ולכן אנחנו חייבים לקבל את ההחלטה בכלל שמי יקבל מה. כי אם היה לנו הרבה יותר ממספיק, אולי לא היינו צריכים לקבל את ההחלטה הזאת, כן? אם היה לנו פה 10 תפוחים ו2 חברים, לא הייתה בעיה, כל אחד היה לוקח תפוח, נשאר עוד 8 עודף, זה לא מעניין אף אחד, הם לא רוצים את זה בכלל, הכל טוב, כן? אז זה מה שהוא ניסה להגיד לי, שהעולם הוא קשה ואכזר, אין מספיק מהדברים, ואנחנו צריכים לקבל את ההחלטה, מי יקבל את הדברים האלה. ועם הרעיון הזה הסתובבתי בערך מגיל 7 ועד גיל 14. ובגיל 14 הוא סיפר לי משהו שונה לגמרי, סיפר לי את הסיפור של הטיול אחרי צבא שלו. והטיול אחרי צבא שלו לא היה בהודו ובדרום אמריקה, כי זה היה מחירים שונים אז, וזה לא היה נשמע הגיוני בכלל, וזה היה באירופה. והוא נסע שם ברכבת התחתית, וברכבת התחתית יש בחור שמוכר גרביונים כאלה של נשים, מתוך קרטון, והוא צועק שהגרביונים האלה מחזיקים 50 שנה. עכשיו, לאבא שלי הייתה מודעות צרכנית מאוד גבוהה יחסית לאותה תקופה, ולטובת הבנים אני אספר שגרביונים מחזיקים כמה? יום, שבוע, כן, אולי בנים לא מאמינים, אז אני ככה לא, אני אומר את זה, הבנות מספרות לכם. ואבא שלי דווקא ידע את זה, והוא הסתכל על הבחור הזה, וזה נראה לו לא הגיוני בכלל. מה זה לא הגיוני בכלל? פרסומות זה שקרים, בסדר, נראה לו טבעי, כן? אבל הבחור עושה הדגמה. הוא דורך על הגרביון ומעביר את הגרביון מעל הראש, וכלום לא קורה לגרביון. והוא ממשיך, הוא מכניס דף נייר לתוך הגרביון, עובר עם סכין יפנית, הדף נחתך והגרביון לא. פה אבא שלי כבר קצת יותר מסוקרן, והוא ניגש לבחור הזה ואומר לו, תקשיב, אם יש לך כזה מוצר טוב, למה אתה מוכר את זה פה מקרטון ברכבת התחתית? למה אתה לא מוכר את זה לחברות הגדולות, ל-H&O, ועושה מיליונים? אז הבחור ככה מכה קלות על הראש שלו כדי לסמן שאבא שלי לא באמת מבין איך העולם האמיתי עובד. הוא אומר, אם החברות הגדולות היו מייצרות כאלה גרביונים, אז הם היו מייצרות פעם אחת 7 מיליארד גרביונים, או כמה שצריך, ואחרי זה 50 שנה לא יכולות למכור גרביונים. אז הן סוגרות את המפעל ושולחות את העובדים הביתה. כלומר, במערכת הכלכלית שלנו היום, במשחק שבו אנחנו משחקים, בחוקי המשחק שאנחנו המצאנו, זה פשוט הרבה יותר משתלם לעשות שהגרביונים יחזיקו הרבה פחות זמן. האם זה חייב לעבוד ככה? היום אני אטען שלא, ואני אנסה טיפה להראות לנו למה זה קורה ואיך אפשר לעבוד אחרת. אז שמי יונתן, אני אחד מהאנשים שהביא את פרויקט ונוס לישראל, אני התעסקתי הרבה בכלכלה, אבא שלי דיבר איתי על כלכלה באמת מגיל 4-5, עקומות היצע וביקוש, ואחרי זה שכרתי בשוק ההון באחת החברות המובילות בישראל, ולמדתי כלכלה באוניברסיטת תל אביב, וקראתי המון ספרים על כלכלה, ועד שהבנתי שמשהו לא מסתדר לי. משהו פשוט לא מסתדר לי, ובאתי לכל המרצים שלי באוניברסיטה, ושאלתי אותם כמה שאלות שמבחינתי היו מאוד בסיסיות, שלומדים אותם בשיעור הראשון בכלכלה, ולא היה להם תשובות מספקות, הכל היה ברמת גן ילדים, כלומר, הם ידעו להגיד לי על זה 7 מילים, ואמרתי, אוקיי, ואיפה הרחבה, אוניברסיטה, הוכחות, דברים? אין. אז זה גרם לי קצת לחשוב. על מה נדבר היום? אז לפני שאני אציע איך אפשר לפעול אחרת, אני רוצה טיפה לדבר על השיטה שאנחנו משתמשים בה היום, שיש לה כל מיני שמות, ואחד מהם אנחנו קוראים לו קפיטליזם. בת כמה השיטה הזאת היא בערך? מדברים על 250 עד 300 שנה, עולם מאוד שונה מהיום. למשל,
היו הרבה מדינות, כמה מדינות היו מדינות? לא כל כך, בעיקר ממלכות, כן? אין כמעט אנשים חילונים בעולם, בשנה של בצורת 15% מהאוכלוסייה יכולה למות, זה כאילו 1,000,000 איש בישראל, כי יש בצורת, 1,000,000 איש מתו ברעב. באותה תקופה 90% מהאוכלוסייה, במה הם עובדים? מה הם עוסקים? בחקלאות. תחשבו מה זה אומר, 90% מההון החברתי שלנו הושקע רק בלייצר מזון בסיסי, רק כדי שנוכל לאכול, כן? זו הייתה התקופה אז, שבה הגיעה המערכת הכלכלית שאנחנו משתמשים בה היום. אבל מאז ועד היום, אמצעי ייצור, האוטומציה, המיכון, הם השתנו ללא היכר. אי אפשר לדמיין את הדבר הזה בתקופה שבה הגו את השיטה הכלכלית הזאת. בעצם באמצעות המיכון והטכנולוגיה הזאת, אנחנו לראשונה בהיסטוריה יכולים לייצר שפע בעולם. ולמה אני מתכוון שאני אומר שפע? כי שמעתי אנשים משתמשים בזה בכל מיני צורות שונות. כן? יש אנשים שאומרים שאנחנו חיים עכשיו בחברת השפע. אז אני אגיד למה אני מתכוון כשאני אומר שפע. אז דמיינו שעכשיו היה יורד גשם של זהב בחוץ. מה היה קורה? בדיוק, כולנו מתחילים לרוץ החוצה, נכון? בפאניקה אני מפסיק לדבר, אתם מפסיקים להקשיב, וכולנו יוצאים החוצה להתחיל לאסוף את הזהב, כן? אבל מה קורה אם הגשם הזה עכשיו ממשיך 3 שנים ברציפות? 3 שנים יורד גשם של זהב. מה קורה אז? הוא נהיה חסר ערך. מה זה חסר ערך? אתם מתחילים לטאטא את הזהב החוצה מהבית שלכם. העירייה קונה מפלסות שלג מאירופה כדי להתחיל לפנות את הרחובות מהזבל הזה שאנחנו קוראים לו זהב, כן? זה כמה הוא נהיה חסר ערך. למצב הזה אני אקרא שפע, כן? במצב הזה יש שפע של זהב. ומה זה אומר שפע של זהב? כולם נגישים לזה בצורה חופשית. אז במערב נוצר לנו איזשהו קונפליקט. כי מצד אחד יש לנו אמצעי ייצור ומיכון וטכנולוגיה שלא דמיינו בעבר, מוצרים יוצאים מפס הייצור בקצב מסחרר וחסר תקדים, ומהצד השני יש לנו מערכת כלכלית, מערכת חוקים שאנחנו המצאנו, חוקי שבט נקרא לזה במקום חוקי טבע, כן? שדורשת שממוצר לא יהיה מספיק, שהוא יהיה נדיר, כדי שיהיה לו איזשהו מחיר, כדי שאפשר יהיה להרוויח או לסחור ממנו, כן? עכשיו אני אומר שהקונפליקט הזה נוצר במערב, למה רק במערב? למה בעולם שלישי הוא לא קיים? כי אין את הטכנולוגיה, שם במקרה זה הולם, זאת אומרת גם מערכת כלכלית שמבוססת על מחסור, וגם יכולת טכנית אמיתית שהיא מחסור, כן? שאין להם את הטכנולוגיה שלנו יש, הם עדיין קוצרים בידיים. אז עכשיו אני אנסה לתת כמה סיבות למה הקפיטליזם היום כבר קצת לא מתאים לנו, ואת הסיבה הראשונה הזכרנו עכשיו, וזה שיש לנו חוסר הלימה בין היכולת לייצר הרבה יותר מספיק, לבין זה שנדרש שלא יהיה מספיק. אז איך פתרנו את זה במערב? התחלנו לדאוג בכוונה שלא יהיה מספיק. כלומר, נורא קל לייצר שיהיה מספיק, אבל החלטנו לדאוג בכוונה שלא יהיה מספיק. יש למישהו דוגמה איך אנחנו דואגים בכוונה שלא יהיה מספיק ממשהו? חמה? זה דוגמה מצוינת, כן? תדעו, בכוונה עושים שלא יהיה מספיק, כי הם רוצים מחיר יותר גבוה, נגיד, במקרה הזה. העניין הוא שאין בעיה, אין שום בעיה טכנית. מגיע ביל גייטס אומר, שם את ההון שלי, אפשר לדאוג שיהיה חמה פה? אפשר, כן? לעומת זאת 500 שנה אחורה, גם המלך לא יכול לדאוג לזה. בסדר? זה מחסור היה אותנטי. לא משנה מה המלך היה עושה. שם את כל האוצר שלו, הוא לא יכול לדאוג שבשנה של בצורת, לכולם יהיה אוכל, לסובה ובגדים, כמה הוא לא יכול. זה ההבדל, כן? זה מחסור אמיתי מול מחסור מלאכותי. אז דוגמה אחת שהעליתם פה זה החמה, אז אני אקח אותה בכלל ככה את שוק המזון. למשל, אני אקח את דוגמה של תפוחי אדמה, היום יודעים לייצר פי 100 יותר כמות תפוחי אדמה על כל דונם מלפני 100 שנה. פי 100. כן? אז החקלאים בטעות מגיעים לעודף, בקלות מגיעים לעודף, באים לציינים טכנולוגיים, וכשאנחנו רוצים כזו כמות של תפוחי אדמה, אבל יצרנו בטעות כזו כמות, אז אנחנו בשפע, ומה קורה למחיר של תפוחי אדמה? יורד, צונח, ומי לא אוהב את זה? מי שמייצר את תפוחי אדמה, זה הרי ככה הוא צריך להכיל את המשפחה שלו, כן? ובמקרה הזה יש את העודף הזה, ומה שהוא עושה, הוא פשוט שורף מספיק תפוחי אדמה, עד שאנחנו חוזרים למחסור, ויש לזה שוב המחיר וערך כפי שמתאים לו. כן? הוא ישרוף מספיק עד שזה יעלה. עכשיו, כשהתחלתי את ההרצאה הזאת לפני 5-6 שנים, אנשים חשבו שאני ממציא, שזה קונספירציה, שלא יכול להיות שמישהו יעשה את זה. אז אני מביא לכם מהעיתון, זה תחפשו בעצמכם, אתם רוצים בגוגל, כל שנה לפחות כתבה אחת בכל עיתון כלכלי, אני מקריא, זה מתוך דה מרקר. יבול תפוחי האדמה היה השנה גבוה במיוחד. גבוה במיוחד, מצוין. החקלאים עשו עבודה טובה? כן. היינו מצפים שמצבם יהיה טוב או רע? טוב, כאילו הגיוני, כל ילד היה אומר את זה, כן? אבל המגדלים חוששים, כי אם כל הסחורה תגיע לשוק, מצב גרוע לצרכנים שכאילו יהיה מספיק תפוחי אדמה לכולם? לא. נשמע אמור להיות טוב לכולם, נכון? אבל ייווצר לחץ שיוריד מחירים והם ירוויחו פחות או לא ירוויחו כלל. מה הפתרון היה? בוא נשרוף 8,000 טון תפוחי אדמה. אז זה דוגמה אחת. יש לעוד מישהו דוגמה איך אנחנו כחברה דואגים בכוונה שלא יהיה מספיק?
אז אני אקח את הפלאפונים. כשהתחלתי את ההרצאה הזאת לפני 5-6 שנים, זה היה פחות או יותר ניחוש מאוד מושכל, שאייפון בכוונה מאיטים את המכשירים שלהם, כן? ככה הייתי מזכיר את זה בהרצאות, אבל אם מישהו היה מאוד מתנגד, הייתי אומר לו, אני לא יודע את זה עובדתית, אני לא המנכ"ל של אפל, זה רק נראה ככה, יש הרבה חשדות. לפני 1.5 שנה, מישהו חושף אותם, ואפל נאלצים להודות בפה מלא שהם מאיטים את הגרסאות האחרונות שלכם. אתם מקבלים את הטלפון שלכם, עוברת 1.5 שנה, הם מעדכנים לכם גרסה, בכוונה מורידים את המהירות, ואתם נורא מתבאסים, הטלפון איטי קצת. יצא אייפון 11. מה אתם תעשו? תקנו, אייפון 11. אז במקום שיהיה לכם שפע, אתם צריכים טלפון כנראה אחד מתפקד היטב, זה כנראה מה שאתם צריכים, כן? ואם יש לכם אחד מתפקד היטב, אתם כנראה במצב בסדר, ואתם לא מרגישים צורך בעוד אחד. אבל לאפל זה בעיה במקרה הזה, כן? הם לא יכולים להשאיר אתכם יותר מדי זמן ככה. הם צריכים לדאוג שאתם תהיו במחסור. אז מאוד מהר הוא מתחיל יותר איטי, ואתם כבר לאט לאט במחסור של פלאפון. פלאפון עובד, כמו שאתם רוצים, ברמה שאתם רוצים. וככה זה קורה לנו כמעט עם כל מוצרי החשמל. אנחנו בקיבוץ, אז אתם בטח מכירים את המקרר הזה, נכון? קצת יותר של המקור, מקרר שעד 2003 או 2004 היה מיוצר בשיטה אחת, ובשיטה הזאת הוא החזיק 40-45 שנה. אני עכשיו עוקב אחרי 4 מקררים כאלה שהם בערך בגיל הזה. גם היה נורא קל לתקן אותם, אם היה בעיה, צ'יק צ'ק מתקנים את זה, אין שום בעיה, חלפים זולים ונורא קל לעשות את זה. והיום המקררים גם של המקור ובטח כל האחרים מחזיקים על פי גוגל 10-12 שנה, כן? עכשיו, מה קרה? המהנדסים ורמת ההנדסה בעולם ירדה? מה קרה? פעם ידעו לעשות את זה 40 שנה ועכשיו 13 שנה? ברור שלא. המהנדסים הם בדרך כלל לא אלה שקובעים. יש בעלי ההון, והם באים למהנדס ואומרים לו, אתה יכול לעשות את המכונת כביסה הזאת שהיא תחזיק בין 5.5 ל-6 שנים? למה הוא מבקש דווקא את הזמן הזה? שאם זה יחזיק 15 שנה, אז הוא יפסיד 2 מחירות של מכונות כביסה, אבל אם זה יחזיק רק 4 שנים, אז זה באחריות והוא לא רוצה, כן? אז זה תמיד קצת יותר מהאחריות. עכשיו, זו הנדסה מאוד טובה לעשות את זה, זה לא קל לעשות את זה בכלל, הרבה יותר קל לעשות שזה פשוט יחזיק איזה 14-15 שנה, בטח בטכנולוגיה של היום. צריכים לבוא, ויש כל מיני טכניקות, יש לכם אשכרה זרוע רובוטית במפעל, שפותחת וסוגרת את הדלת של המקרר אלפי פעמים מאוד מהר, כדי לבדוק כמה זמן לוקח להגיע לבלאי, הם יודעים כמה פעמים אפשר לפתוח ולסגור את המקרר לפני שהגומיות נשחקות, כן? ולאט אתם מחשבים ומה יצא להם ככה, איך אתם לא תשימו לב ופחות ירגיז אתכם ויראה לכם יותר טבעי, עובדים על זה מאוד קשה. היום זה כבר לא קונספירציה, היום אפשר לקרוא את זה, אפשר גם מלמדים את זה באוניברסיטה, בהנדסת תעשייה וניהול. הם לא מסתכלים על עצמם בצורה גרועה או רעה, אלא פשוט ככה הכלכלה עובדת, כן? אף אחד לא חושב על עצמו שהוא עושה נזק בכוונה במובן הזה. איזה עוד דרך יש לנו כחברה בכוונה לדאוג שלא יהיה מספיק? יש לי ג'ינס בארון, שתפרו אותו בצורה מצוינת, לא עשו לו התיישנות מתוכננת. והיום הוא בדיוק כמו ביום שקניתי אותו, אבל אני לא לובש אותו אף פעם. למה? נכון, הוא מתרחף פה למטה ככה, ואני ככה פחות יכול להגיע, ואם הייתי מגיע עם זה היום, אז הייתם מתייחסים אליי טיפה שונה, כן? וזה נקרא התיישנות נתפסת, מכיוון שאני מסתכל על הג'ינס, ולמרות שהוא בדיוק כמו ביום שקניתי אותו, הוא לא התיישן בגרם, בוא נגיד שהוא נשאר בניילון, בסדר? אני עדיין מסתכל עליו כמשהו מיושן, שאני לא רוצה, ואני שם אותו בפח האשפה, ואני בעצמי יוצר לעצמי את המחסור. עכשיו, אני אומר בעצמי, אבל זה שטיפת מוח מאוד מאוד חזקה הדבר הזה, כן? זה לא קורה ככה מאליו. כמה פרסומות נראה לכם שאתם חשופים אליהם ביום? 800, 100? 50. אז יש 2 מספרים על פי 2 סקרים שונים, וזה ממוצע, וזה ברור שזה תלוי מי אתם, ואם תחיו במערה תהיו חשופים לפחות, ואם תחיו בטיים סקוואר גארדן תהיו חשופים ליותר, כן? כממוצע מדברים על בין 4,000 ל-8,000 פרסומות ביום. זה מה שאנחנו חשופים אליהם, כן? כלומר, תוך שנה אתם מגיעים בקלות ל1,000,000 חזרות על מסרים של צרכנות, כשאתם חשבתם שאתם חשופים אולי ל1,000-2,000. זה אומר שכמעט 1,000,000 חזרות נכנסות אליכם ישר למוח בלי שהם עברו במודע שלכם, בכלל לא הייתם מודעים אליהן, כן? עכשיו, זה יכול להיות משעשע אם זה לא היה אומר שא', אתם קונים 5 פעמים מקרר, אתם עובדים הרבה יותר קשה, לחינם, בשעות עבודה ש70-80% מהאנשים מדווחים שהם לא מתים עליה, שזה לא הדבר הכי כיף להם בעולם, והם צריכים לעשות את זה ולקנות את אותו מקרר 5-6 פעמים שבמבחינתי אין לי מילה אחרת להסתכל על זה מלבד הונאה. זה פשוט הונאה, כן? ומהצד השני זה אומר שחירייה עולה על גדותיה, כי אנחנו זורקים שם 5 מקררים במקום 1, כן? וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו עושים את הכדור, נגמרים לנו המשאבים, זה הרבה יותר ברזל, זה הרבה יותר זכוכית, זה הרבה יותר הרבה דברים. אז אני מסכם את הנקודה הזאת.
הבעיה הראשונה במערכת הכלכלית שאנחנו משתמשים בה היום, הראשונה שאני אעלה היום, היא המחסור המלאכותי. אנחנו דואגים בכוונה שלא יהיה לנו מספיק, וזה עולה לנו בקושי, בבריאות, בלא לראות את הילדים, בלזהם את הכדור. יש לזה הרבה אפקטים נלווים. הבעיה השנייה שאני אזכיר היום, קוראים לה בכלכלה הרבה פעמים ניגוד אינטרסים, ואני מחבר אותה ועושה מישמש עם השפעות חיצוניות. מכירים? בז"ן, חברה שמזקקת נפט לדלק, יושבת במפרץ חיפה, ידועה כמאוד מזהמת. ותדמיינו שאתם המנכ"ל של בז"ן, ואני מגיע אליכם, אני סוחר כזה מדלת לדלת, יש לי סמי טריילר שהכניתי פה בכניסה לבז"ן, ואני מציע לכם לקנות ממני פילטרים אלקטרוסטטיים שאפשר לשים בתוך הערובה שלכם, ואתם תזהמו 90% פחות. ומה השאלה הראשונה שאתם שואלים אותי? כמה זה עולה? ואני אומר לכם כמה זה עולה, זה עולה $1 מיליארד. ומה השאלה השנייה שאתם אמורים לשאול בדרך כלל? מה יוצא לי מזה? מה אני מרוויח מזה? מה, אני חברת ניקוי אוויר? מה אני מרוויח מזה, כן? ואז אתם יושבים וחושבים, בתור מנכ"לים של בז"ן, אתם אומרים, יופי, אני אפלוט 90% פחות, אז יוצא שאתם מפסידים $1 מיליארד ומרוויחים. אני לארג' איתכם $2 מיליון של קשרי לקוחות, שאמרתם, עשיתם פרסומת ואמרנו, וואלה, אנחנו מזהמים פחות, שווה אולי $2 מיליון, כן? תשלמו $2 מיליון ל-Ynet, תקבלו הרבה יותר חשיפה. אבל עכשיו עוד דמיינו מצב אחר. דמיינו שבז"ן אחראית גם על כל החשבונות הרפואיים של תושבי חיפה והמפרץ. כלומר, זה חלק ממה שהיא עושה. ועכשיו מגיע אותו סוחר, אני, ואומר לכם פילטרים אלקטרוסטטיים, כמה זה עולה, $1 מיליארד, מה יוצא לי מזה? וואלה, רגע, אני אפלוט פחות ראשים מקובצים בחיפה, פחות אסתמה, פחות מקרי סרטן, כל הדברים האלה עולים לי מיליונים. זה עולים מיליונים. יום אשפוז לבן אדם אחד זה $1,000 כל יום. ועכשיו אתם עושים את החישוב, אתם אומרים, זה עולה לי $1 מיליארד, הפילטר הזה, אבל וואלה, זה יחסוך לי $0.5 מיליארד כל שנה בהוצאות רפואיות. צ'יק צ'ק זה מחזיר את הכסף, כן? אבל זה לא המצב היום. מי משלם את ההוצאות הרפואיות? אתם, לא בז"ן. זה לא מעניין אותם שיש הפסד במקום אחר, כן? תן עוד דוגמה. שוק הרכבים, לכאורה תעשייה מאוד רווחית, מרוויחה $15 מיליארד בשנה. נשמע מעולה וטוב לכלכלה. רק תאונות דרכים בשנה עולות לנו $15 מיליארד. חברות הרכב משלמות? לא. למעשה? אפילו יותר. אם יש תאונה, מה חברת הרכב? כנראה מרוויחה, מישהו קונה רכב חדש. כן? היא אפילו מרוויחה מזה. אז בדוח רווח והפסד שלה, אם היה אפשר לראות את התאונה משתקפת, היינו רואים רווח. כלומר, זה יוצר שם רווח, גם אנחנו לא רואים שזה בגלל התאונה, כן? אבל במדינה זה יוצר הפסד. עכשיו, נורא קל להרוויח כשההפסדים הולכים ממישהו אחר ואתה מרוויח כאילו היחידי, כן? עכשיו, זה לא נגמר בזה. פקקים עולים למשק ויש לכם זיהום, שכרגע אנחנו לא מתחילים לנקות, אבל נצטרכו לנקות הוא עולה כסף, והוא כרגע משפיע על זה שאנשים, בערך 3,000 איש בשנה, מתים בישראל מזיהום אוויר של מכוניות, כן? בערך 3,000 איש בשנה, 1,000 איש בגוש דן. זה עולה, כמו שאמרנו, $1 מיליון כל בן אדם. כל הדברים האלה, וזה בלי להיכנס לרגשית, יש משפחה כמובן שבטרגדיה, כן? אבל אפילו במספרים היבשים. אם הם היו צריכים לשלם את זה, זה היה נראה אחרת לגמרי. עכשיו, הרבה אנשים יכולים לבוא ולהגיד לי בצדק מסוים, או אני יכול להבין את נקודת מבטם, שיגידו לי, בסדר, יונתן, זה בסדר, השוק חופשי, הוא באמת גרידי, הוא באמת שם זין על כולם, בסדר, בסדר. אבל יש בשביל זה את המדינה, יש את הרגולטור, יש את השר לאיכות סביבה, או מישהו שאמור מהצד השני להיות לטובתנו, וככה זה מתאזן. עכשיו, באמת זה מה שלמדנו אולי בכיתה י"א, י"ב בשיעור אזרחות, אבל כל הפוליטיקה וכל המערכת הפוליטית היא שרויה בתוך המערכת הכלכלית. מה שיותר גדול זה המערכת הכלכלית. כן? אחרי זה הבן אדם יוצא מהפוליטיקה שלו, אבל הדולר עדיין עובד, גם הוא במדינה אחרת, כן? והשר הזה, עם כל הכבוד, הוא עדיין תקוע בבעיה, או יכול להיות שתקוע בבעיה, אם הוא לא מכר את עצמו, או לא עשה משהו אחר, של איך אני אממן לילד שלי את אוקספורד, או קונה לו דירה, או כל מה שהוא מציב כרף בשבילו, שחשוב לו, כן? וזה נמצא בדרך כלל לפני הפוליטיקה ולפני הדברים האלה. מכירים חוק השקיות? מה היה החוק? מה הוא אומר? 10 אגורות לשקית. שכל שקית מהיום תחויב ב-10 אגורות. ומה המטרה של החוק? להפחית שקיות ניילון. מי לא יאהב את החוק הזה? יצרני שקיות הניילון. אני הייתי בהלם, כי זה נשמע דבר כזה קטן, אני הייתי בהלם שזה $100 מיליון בשנה בישראל. שקיות הניילון האלה, אני הייתי בהלם. זה אומר שאם מצמצמים 80%, כלומר הם מפסידים $80 מיליון, אז כמה שווה לאותה חברה לשים כסף במאבק נגד החוק? כמה ישתלם לה לשים? אם הם מפסידים $80 מיליון בשנה, אז קל, $80 מיליון שווה לשים, נכון? קל. אתם יודעים מה זה $80 מיליון בשביל לטרפד חוק? אתם יודעים איזה תקציב ענק זה? כמה קל זה אמור להיות יכול לעשות את זה?
אתם מציעים, בסך הכל, יש כל מיני דרכים, כן? אתם יכולים לשים כמה מעטפות של דולרים איפשהו, אתם יכולים לשים חשבון שוויץ, אתם יכולים ללכת לתחום הרבה יותר אפור ולבן, אתם יכולים לדאוג בסך הכל שהאחיינית תהיה דירקטורית בחברה ותקבל 70,000 שקל בחודש, ואת לא חייבת לבוא לעבודה, כן? זה מותר וחוקי וזה בסדר, כביכול, אם לא מוכיחים את הקשר, אם לא תצליחו להוכיח את הקשר באופן מפורש. אז כשאנחנו מתחילים להבין את זה וקצת יורדים מהתמימות, מבינים שמאוד מאוד מאוד קשה לייצר רגולציה כנגד כוחות כל כך חזקים. עכשיו, אני לא אומר שכולם מושחתים, אתם אפילו לא צריכים לשחרר את כולם. בשביל לקנות משחק כדורגל, אני צריך לקנות 22 שחקנים ו3 שופטים? שוער, שופט אחד, אתם כנראה מסודרים, פחות או יותר, כן? בשביל לטרפד חוק אתם לא צריכים לקנות את כולם, כן? והרבה חברי כנסת שאולי בעבור 500,000 שקל הם עוד יאססו, בעבור 10 מיליון שקלים הוא כבר צריך לחשוב פעמיים. אז הרגולציה באופן עקרוני מצליחה לעצור מעט מאוד מהדברים האלה. על חוק השקיות אני עוד אקרא הצלחה, אבל בואו נספר את הסיפור שלו רגע, כן? החוק הזה היה אמור לעבור 10 שנים קודם, ועם מחיר של 0.5 שקל לשקית. כן? העלה אותו דוב חנין בזמנו, בזמן שאני זוכר את זה, בזמן שהייתי באוסטרליה, וראיתי שבאוסטרליה זה עובד ככה, כתבתי לדוב חנין, הוא לא ענה לי כמובן, יותר מדי עומס כנראה, ותוך איזה כמה חודשים, לא בגללי חס וחלילה, הוא הרבה יותר בקיא ממני באיכות הסביבה, כן? תוך כמה חודשים הצעת הזאת היא חוק עולה, והיא נופלת פעם אחרי פעם אחרי פעם. לא כעובדות מוחלטות, כי לא הייתי שם, אבל מהסיבות שציינתי, 99%, כן? לא כי מישהו חושב ששקיות ניילון זה הדבר הכי בריא לסביבה או משהו כזה, לא בגלל זה נפל. וזה מעוכב ב10 שנים, וב10 שנים אותו בן אדם חסך 800 מיליון שקל כשהוא עיכב את החוק הזה. 800 מיליון שקל, תבינו כמה כסף של השולחן בשביל לעכב חוקים כל כך חשובים לאנושות. אז שאתם מופתעים מוועידות האקלים, אל תיראו מופתעים יותר, זה מאוד ברור למה זה לא מתקדם לשום מקום. הבעיה השלישית בכלכלה שלנו היום, שעליה הייתי רוצה לדבר, היא אבטלה טכנולוגית. ומה זה אבטלה טכנולוגית? בעצם מדובר פה על התהליך שכרגע נראה מאוד טבעי, שבו המכונות והמחשבים משתפרים מיום ליום, וככל שהזמן עובר, יודעים לעשות יותר ויותר עבודות, ואת העבודות שאנחנו עושים יותר ויותר טוב. כל מכונה כמעט שקיימת, הסיכויים שלכם להתחרות בה הוא אפסי. מישהו יכול להרים יותר מטרקטור? לא. מישהו יכול לסגור בקבוקי קולה במהירות שהמכונה עושה את זה? לא. מישהו יכול להכות בפטיש? ברור שלא, כן? אז אנחנו לא יכולים להתחרות במכונות, והן משתפרות בקצב שהביולוגיה שלכם לא מתקדמת. כן? הקצב שלהם הוא מטורף לעומת הקצב שאתם מתפתחים בו. אז המכונות האלה מחליפות אותנו במקומות העבודה, זה תהליך שקורה כבר עכשיו, רואים אותו כבר עכשיו בעיניים, הוא קורה בערך מאז שנות ה-90, ומה שקורה כשאתם מוחלפים במקומות העבודה, כשהרובוט שולח אתכם הביתה או המכונה, כן? זה בדרך כלל לא ייראה כמוכם, כן? כשהוא שולח אתכם הביתה, קורים שני דברים. הראשון הוא ברמה האישית, לכם יש טרגדיה, ועכשיו לא בטוח איך הם משלמים את השיעורים הפרטיים לילד, ואיך חוזרים לאבא אולי שהוא מבוגר, או אני לא יודע מה. יש לכם בעיה אישית, אבל כשהדבר הזה קורה בחלקים יותר ויותר גדולים באוכלוסייה, וזה מה שהולך לקרות, זה כבר קורה למעשה, אבל אתם הולכים להרגיש את זה הרבה יותר חזק בשנים הקרובות, כשהדבר הזה קורה באחוזים גדולים באוכלוסייה, אז קורה כבר משהו חדש. כי אותו מפעל שאולי כאילו יותר יעיל, כי יש לו מכונות שעובדות יותר טוב מהבני אדם, בכובע השני, בכובע הראשון אתם אולי עובדים, ובכובע השני מה אנחנו? צרכנים. אבל עכשיו הפרוטה לא בכיסכם, כי פוטרתם. אז גם אתם לא ממש קונים את מה שהמפעל מייצר, כן? ואז גם הוא פושט את הרגל. כשיהיה מדובר על 40% מהאוכלוסייה, אין כמעט שום עסק שמתבסס על רוב האוכלוסייה, שזה רוב העסקים, שיוכל לשרוד, כן? אני רק מזכיר למי שמכיר או לא יודע, 1929, המשבר הכלכלי הגדול, שאפילו כנראה הוביל למלחמת העולם השנייה מרוב שהוא היה הרסני, אתם יודעים איזה אחוז אבטלה עמדנו? 25%. אין שום מערכת כלכלית, חוץ מזאת שאני הולך להציע היום, שאני הולך לדבר עליה היום, שיודעת להתמודד עם 25% אבטלה. אין שום מערכת כלכלית כזאת, ואנחנו צועדים בצעדי ענק לשם. אז כמו שאמרתי לפני 5-6 שנים, כשהייתי מדבר על הנושא הזה, הוא היה נשמע מאוד באוויר, ואף אחד לא האמין שזה באמת מתקרב, ועכשיו כל עיתון כלכלי שמכבד את עצמו, וגם לא כלכלי, כותב לפחות כתבה אחת על זה בשנה. כדי טיפה להדגים את הטכנולוגיה, אני אראה לנו סרטון קטן של הזרוע הרובוטית המהירה בעולם. היא משחקת פה מול שחקן פינג פונג. היא יכולה לפגוע באותו מקום בטווח של 0.03 מילימטר כל פעם, בום, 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 מדויק ברמה שבן אדם לא יכול.
עכשיו, העניין בזרוע הזאת, או איפה שבאמת הטכנולוגיה מתחילה להתחרות בבני אדם, זה לא בחדשנות שיש אחד. זה שיש איזה חללית שהגיעה לירח, זה טוב ויפה. אבל זה מתחיל להיות משמעותי כשהדבר הזה נהיה מספיק זול, שהוא נהיה נפוץ. עכשיו, הזרוע הרובוטית הזאת, כשהיא הייתה בשנות ה-60, ה-70, בתעשיות הרכב, עלתה בערך $1,000,000, כל זרוע רובוטית, כן? וזה השתלם רק בדברים מאוד כבדים כמו תעשיות הרכב. הזרוע הרובוטית הזאת, אתם יכולים להיכנס לאי-ביי ולקנות אותה משומשת ב-16,000 שקל, כן? עכשיו, כשכל שהיא מתקדמת ומגיעה למחיר הזה, שהיא תוכל לסדר ספרים בעסק משפחתי, והמחיר שלה הוא כמו 2 משכורות שכר מינימום, עלות מעביד, זה ברור באיזה קצב זה יזוז, כן? והזרוע הזאת, בניגוד לזרוע של תעשיות הרכב, אפשר עם הטאבלט לכוון אותה לאיזה משימה שרוצים. יש לה הרבה משימות שונות, היא לא עושה משהו אחד, כל פעם מרכיבה את אותו דלת. זה כבר לא זה של הפס יצור, כן? היא הרבה יותר דומה למחשב שלכם. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל המחשבים הראשונים היו מאוד ספציפיים. הם ידעו לעשות משהו מאוד ספציפי. היום אתם מחליפים תוכנה או אפליקציה, ואותו מחשב עושה מה שאתם רוצים. זה גם Angry Birds, זה גם Excel, זה גם עורך וידאו, כן? אותו מכונה. ככה הזרוע הרובוטית הזאת. זה כבר לא דלתות למכונית, אנחנו מלמדים אותה לעשות מה שאנחנו רוצים. לשים תוויות של מחיר בסופר על המוצרים, לסדר את מה שתרצו. וזה הולך להגיע מאוד מהר. אבטלה טכנולוגית זה לא תהליך שהולך לפגוע רק בפועלי פס יצור או באנשים עם סט כישורים מאוד נמוך וספציפי, גם מנתחים ורופאים. לרובוט הזה קוראים דה וינצ'י, זה רובוט מנתח עם 6 זרועות. זרוע של מנתח הכי טוב בעולם רועדת 15 פעמים בשנייה. הזרוע שלו לא תרעד גם אם תשימו אותו באמצע סופת שלגים. הוא יכול גם לנתח בשטח בלי לזוז, כן? עכשיו לא רק זה, זה 6 זרועות, שזה מקביל ל6 מנתחים שמחוברים לאותו מוח, בתיאום מושלם, שיודע מה כל אחד עושה. כן? מביא תוצאות שאי אפשר לדמיין קודם לכן. עכשיו, זה לא מדע בדיוני. לנו באסותא יש 2 כאלה במדינת ישראל, כן? וזה ימשיך להשתפר משנה לשנה. אז גם המנתחים הם בדרך החוצה, בדרך. אני לא אומר מחר, לא מחרתיים, אבל הם בדרך החוצה, אנחנו רואים את זה. שכחתי לציין, הרובוט הזה עדיין מופעל על ידי רופא, מנתח, כן? הוא רק יכול לעשות הרבה יותר, וזה יכול להיות מרחוק. אם שחקן מכבי תל אביב בכדורסל נפצע בברך, ורופא הברכיים הטוב בעולם נמצא בניו יורק, השחקן שלנו בסך הכל הולך לאסותא, הוא לא צריך ללכת למנתח בניו יורק, כן? אבל זה עדיין מנתח שמחליף, אבל אנחנו ממש מתקרבים בצעדי ענק לזה שלא נצטרך גם את המנתח. אז במערכת הכלכלית שלנו היום, כשאנחנו מדברים על אבטלה טכנולוגית, כשאנחנו מדברים על טכנולוגיה, היא בעצם מתחרה בנו. וכשנכנסת המכונה החדשה, המשמעות שלה הוא פיטורים. הוא אומר שאנשים מאבדים את העבודה. כדי שנבין את עומק האבסורד, דמיינו שעכשיו נשיא ארצות הברית, כן, רוצה להתחבב על מודי, ראש ממשלת הודו, והוא מחליט לקנות לו מתנה, 100,000 טרקטורים. זוכרים שבעולם שלישי עדיין הרוב חקלאים? בהודו בערך 60-70%, אנחנו מדברים על משהו כמו 700 מיליון איש שעובדים כזה ככה וקוצרים חיטה, ועכשיו, ארצות הברית הגדולה, האימפריה, רוצה להיות חברה שלהם ונותנת להם 100,000 טרקטורים. מה אומר ראש ממשלת הודו? הוא לא רוצה. הוא אומר לא רוצה, כן? למה הוא לא רוצה? כי מה, טרקטור עובד פחות טוב, לא קוצר טוב חיטה, יהיה פחות לחם בגלל זה. מה הסיבה שלו? ברור שלא, ברור שהטרקטור עובד הרבה יותר טוב בבני אדם, אבל זה אומר שיהיה לו 700 מיליון מובטלים, ואין לו שמץ של מושג מה לעשות עם הדבר הזה, כן? אז יש לנו מערכת כלכלית כזאתי, שבה הבעיה היא כמובן לא במתנה. היא במערכת שגורמת לזה לראות לכם בעיה. אתם בסך הכל משחררים אנשים מהעבדות שלהם, וכנראה גם עושים את העבודה הרבה יותר טוב, כן? מכונית שמיוצרת ידנית, יותר מפחיד לנסוע בה, במיוחד אם זה על ידי פועל, לא נדבר אתכם על מכוניות אומנות של מזרטי או אני לא יודע מה, כן? כאלה שעושות בפס הייצור, טויוטה, כאלה. הרבה יותר מפחיד לנסוע ברכב כזה מאשר ברכב השני, וגם כמובן שבמקרה הזה אנחנו משחררים את כוח העבודה, אנחנו קוראים בכלכלה שם כוח העבודה, נקרא להם אנשים, משחררים אותם לעסוק בדברים הגבוהים יותר בחיים, ולא רק לשמש כבהמות מסע או מכונות כל היום, כן? עכשיו, הרבה אנשים אומרים לי, ובצדק מסוים, יונתן, נכון שהטכנולוגיה גורמת לנו לאבד הרבה עבודות, זה נכון, אבל היא גם מייצרת עבודות חדשות. כלומר, לפני 100 שנה לא היה מתכנתים, זה יצר עבודה חדשה. וזה נכון במידה מסוימת, כן? אני רק אגיד שעל כל 8 עבודות שאנחנו מאבדים, נוצרת אחת חדשה. אז בנטו אנחנו מאבדים. התעשיות הוותיקות, הישנות, המסורתיות, נקרא להם, תעשיות הייצור והשירותים, הן מרוויחות מעט יחסית לחדשות, לא יחסית אליכם, מרוויחות יחסית מעט, אבל מעסיקות המון עובדים, כן? לעומת זאת, התעשיות החדשות, נקרא להם, ההייטק, כן, גוגל,
הן מרוויחות סכומי עתק שלא נראו על ידי החברות הישנות, לא נראו מעולם. אבל הן מעסיקות מעט מאוד עובדים, לא משם תגיע לכם הישועה. וכדי שטיפה נבין על המספרים, על מה אנחנו מדברים, אם ניקח את 4 החברות ההייטק הגלובליות הגדולות בעולם, את גוגל ואת אפל ואת פייסבוק ואת מייקרוסופט ביחד, הם מעסיקים בכל העולם 400,000 איש. מקדונלדס, שזה כמובן התעשיות המסורתיות, כן? שמרוויחה הרבה פחות מגוגל, כן? אני מעדיף את הבעלים של גוגל מאשר הבעלים של מקדונלדס. כמה אנשים היא מעסיקה? 2 נקודה משהו מיליון. מקדונלדס לבדה מעסיקה פי 6 מ4 החברות ההייטק הגדולות בעולם. וולמארט מעסיקה עוד 2 מיליון עובדים. אתם אפילו לא מכירים אותה, זה כמה היא חברה קטנה יחסית לגוגל ולמייקרוסופט כן? אתם אפילו לא מכירים אותה, והיא מעסיקה עוד 2 מיליון איש. אז כדי לעמוד בקצב של הפיטורים מהאבטלה טכנולוגית, אתם תצטרכו בערך גוגל, פייסבוק ומייקרוסופט חדשים כל חודש. זה לא הולך לקרות. זה לא הולך לקרות. ואפילו הרבה פעמים המוצרים החדשים או העבודות החדשות הם מראש כבר מיועדות למכונות. זאת אומרת שאם מישהו פותח עכשיו פס ייצור למוצר חדש לחלוטין, שלא נראה קודם, מעולם, כן? הוא לא הולך לתכנן את זה קודם לזה שאנשים יעבדו, ואז כשהוא יבין איך זה עובד, מכונות יתחילו לעשות את זה. לא. מרגע שיש אב טיפוס והבנתם איך זה עובד, אתם בונים ישר פס ייצור. לא יהיו עבודות חדשות במובן הזה. אז אני טיפה מסכם את החלק הזה. עד עכשיו ניסיתי טיפה לדבר על הבעיות והקשיים שיש לנו במערכת הכלכלית שאנחנו עובדים איתה היום, שבעיקר נובעים מזה שהיא בת 250 שנה, אולי היה לה איזשהו היגיון אז, יכול להיות שהייתה מאוד יעילה, אולי אפילו עד לפני 100 שנה, אבל עכשיו היא מתחילה להיות מאוד מיושנת. והדברים העיקריים שדיברנו עליהם היה המחסור המלאכותי, זה שאנחנו דואגים בכוונה כחברה שלא יהיה מספיק, הזכרנו זה שמשמידים מזון, שמייצרים מוצרים ככה שהם יתקלקלו, דיברנו על ניגוד אינטרסים והשפעות חיצוניות, שבעצם הרבה תעשיות שנראות לנו מאוד רווחיות, והרבה פעמים יגנו עליהם מאוד חזק, תנסו לצאת נגד תעשיות הרכב, או נגד תעשיות הסיגריות, כי יגידו, יש לזה משקל מאוד גדול בכלכלה. הבנו שאם מסתכלים על זה בצורה באמת של כל המשק, החברות האלה בעיקר פוגעות בנו, שזה לא כזה מפתיע, כן? אם הייתם משק בית קטן רק של המשפחה שלכם, הייתם רוצים למכור שם סיגריות? זה היה מקדם את הכלכלה שלכם? כנראה שלא. הייתם רוצים לזהם בתוך הבית? כנראה שלא, הייתם רוצים בחוץ, כן? אבל הרבה דברים שנראים לנו הגיוניים בבית, ומאוד מאוד מאוד טריוויאליים, כשאנחנו מסתכלים על כל החברה, מתחילים טיפה לבלבל אותנו. אז עכשיו אני ככה רוצה שטיפה נעבור למה אפשר לעשות אחרת, או מה היינו רוצים להעלות בדיון החדש על כלכלה חדשה. אז מהי כלכלת העתיד של פרויקט ונוס? אז אולי קודם אני אגיד שפרויקט ונוס זה רעיון שרץ חזק מאוד מאז 2008, נחשפו אליו יותר מ-100 מיליון איש ברחבי העולם, בלמעלה מ-28 מדינות, ובין השאר הוא מציע אלטרנטיבה כלכלית, שעליה עכשיו טיפה נדבר, והאלטרנטיבה הכלכלית שהוא מציע היא כלכלה מסוג חדש לגמרי שאנחנו לא רגילים אליו, כן? ובאלטרנטיבה הזאת אין כסף, אין עבודה, וכל המוצרים ניתנים בחינם. אני יודע שזה נשמע מאוד מאוד מוזר, אולי, ואני אנסה טיפה לגבות את מה שאני אומר, ואני מקווה שעד סוף ההרצאה לפחות תוכלו לחשוב ולדמיין דבר כזה שהוא אפשרי. אז איך זה הולך לעבוד? קודם כל, אתם זוכרים למה אבא שלי אמר שיש כסף? זוכרים? מזה פתחתי? מכיוון שאין לי מספיק מוצרים, אני חייב להחליט מי מקבל מה. אבל אם יש לי הרבה יותר ממספיק, כלומר הרבה יותר ממה שאנשים רוצים, אז אין את ההחלטה הזאת. אם יש 100 תפוחים ורק 2 אנשים, והם רוצים בסך הכל 2 תפוחים, הם לא עולה בהם השאלה הזאת של איך נחלק את התפוחים. הוא לוקח תפוח, הוא לוקח תפוח, וזה נראה להם טבעי. תדמיינו שהיה פרדס שלם. כל אחד בא וכותף, וזה נראה לו טבעי, ולא הייתה עולה השאלה. אז קודם כל, דווקא לייצר שפע הכי קל בלי כסף, או הפוך אם תרצו את זה, כן? אבל איך שפע מרגיש? כי אותי זה הרבה יותר זמן עניין, כי רובנו לא הרגשנו את זה כמעט אף פעם, כן? איך זה מרגיש? כשאני הייתי קטן, מבחינתי, בתור ילד, היה 2 סוגי בתים של חברים. אלה שיש בהם ארון ממתקים, ואלה שאין בהם ארון ממתקים. יודעים על מה אני מדבר? המושג מוכר, נכון? לטובת מי שקצת לא מכיר, אני הייתי בהלם פעם ראשונה שנתקלתי בזה, אתם יכולים לנחש שהבית שלי היה בלי ממתקים, בלי ארון ממתקים, זה ארון שבו יש מלא ממתקים, תמיד, לא משנה מתי אתם באים. לא חבילה אחת של שוקולד, לא איזה חבילת ופלים, תמיד כמה שאתם רוצים. ואני גדלתי בבית שאין את זה בו. וכשהייתי מגיע לחבר שיש לו ארון ממתקים, הייתי נכנס מאוד מתוח. עכשיו, אני יודע ששם הארון, ואני יודע כמה אני חושק בו, אני לא יכול ישר ללכת ולקחת, ואני מחכה בסבלנות, ועד שלא מציעים לי אני מתוח, אני מחכה לזה, כן? מאוד אהבתי ממתקים. ובאיזשהו שלב, לפעמים, אם החבר לא היה מציע, הייתי אומר, תגיד,
יניב, יש מצב לאיזה פסק זמן, לאיזה כיף, ככה, ולא נעים לי, והוא מתנהג בצורה שאני לא מכיר, מאוד אדישה. הוא אומר לי, כן, ואנחנו הולכים לארון הממתקים, וקורה שם דבר מדהים. אתם יודעים מה קורה שם? הוא לא לוקח. ואני בהלם, אני לא מבין איך זה בכלל יכול להיות. כאילו הוא מוציא לי, והוא לא לוקח. ואחרי כמה זמן קרה לי עוד משהו מדהים בבית שלו. משהו שלא חשבתי שאפשרי. שמבחינתי זה בכלל לא טבעי, זה לא אנושי. כי מבחינתי טבע האדם זה תמיד לרצות שוקולד. כן? זה ברור לי. וטבע האדם זה כשלמישהו אחר יש שוקולד, זה לפתוח עליו עין ולרצות חלק. ולבדוק איפה אני מרוויח מזה ואיפה אני משתתף בדבר הזה. וזה טבע האדם מבחינתי, כי ככה זה בבית שלי. כי בבית שלי, עם עוד שני אחים, כשמגיע חפיסת שוקולד הביתה, וואי, אף אחד לא מוריד את העין, זה בקשר עין על הדבר הזה, ומאוד מסוכן להשאיר את זה לבד. וכשאני מגיע לחבר, קורה משהו די מדהים. אח שלו עובר עם חפיסת שוקולד, והוא לא שואל, אתה משאיר גם לי, נכון? הוא לא מגיב לזה, ואני בהלם מהדבר הזה, כן? בגלל שהבחור הזה, או המשפחה הזאת, לפחות בכל הנוגע לשוקולד, חיים בשפע. זאת אומרת, זה מאוד ברור ומובן מאליו שתמיד הדבר הזה שם. והקרייבינג המטורף הזה שלי נוצר בבית שלי, כשיש מחסור, לא נוצר אצלם, כן? וזה לא כי הם נולדו ככה, או כי יש להם איזו גנטיקה מיוחדת בדבר הזה, אלא כי בסביבה הזאת של הממתקים נמצאים בשפע, התנהגויות מהסוג הזה, זה שלי, לגדר את השוקולד, לא מתפתחות, הן פשוט לא מתפתחות, כן? אבל בבית שלי כמה טריקים היה להחביא, לשים מאחורי החלב, מאחורי הזה, שלא יראו, כמה טריקים התפתחו שם, כן? זה יותר דומה לחברה שלכם, שכל אחד מחפש איך הוא עושה את הכסף, איך הוא עושה את הקומבינה. זה חברה של מחסור. וחברה של שפע, כשהמוצרים נמצאים בשפע, המחשבות האלה, האסטרטגיות האלה, הגידור הזה בכלל לא עולות מלכתחילה. אם היה עכשיו שואבים 99% מהאוויר בעולם, אז היינו רואים את כל ההתנהגויות לגבי אוויר, כמו שאתם רגילים ממוצרים אחרים. הייתם רואים פתאום את ה-AMP, הם מוכרים אוויר בפחיות, ואצל הסופרים של הדתיים היה את זה בלארג' פקס כאלה משפחתי, וכל הדברים האלה היו קורים, ובכנסת היום מתחיל דיון על המחיר של האוויר, והיו אומרים, מה זה, למה הדוסים מקבלים כזה הרבה אוויר, ומה עם הקצבאות אוויר של החיילים, אותם צריכים דווקא לעלות, וכל הדיונים האלה שנשמעים נורא מגוחכים, תסלחו לי, ככה נשמע הדיון היום הכלכלי מבחינתי, כן? אנחנו יכולים לייצר הרבה יותר מספיק לכולם, כמו אוויר, שזה יהיה זכות בסיסית, שפשוט אפשר לנשום, וזה לא הולך על חשבון של אף אחד אחר, וזה לא מציק לאף אחד אחר, אבל אנחנו גוררים איתנו שיטה כלכלית בת 250 שנה, מתקופה שבה אי אפשר לדמיין סיטואציה כזאת, כי אנשים באמת עבדו ידנית ולא הייתה טכנולוגיה, ואנחנו ממשיכים להתווכח על הדברים האלה, כן? תדמיינו שהייתם מגיעים לאיזה עיר תת-ימית מיתולוגית כזאת, שבה כמובן החמצן נמצא קצת יותר במחסור. אולי הוא נמצא כל כך במחסור, שאפילו המטבע עובר לסוחר שם, איתו משלמים, כן? מרוב שהוא... ואתם פוגשים אותו, ואתם מספרים לו על התרבות שממנה אתם מגיעים, התרבות הזאת. והוא לא מאמין לכם. הוא אומר, מה? מה זאת אומרת אוויר בחינם? נו, תעשה לי טובה, זה לא יכול להיות. תמיד יהיו אנשים רעים שירצו להשתלט על המצבורי אוויר. נו, באמת, בחינם. מה זאת אומרת, אין שומרים? הוא לו, לא יודע. אצלנו, לא יודע, לא חשבתי על זה אף פעם, אבל אף אחד אצלנו לא מנסה להשתלט על המצבורי אוויר. די, לא יכול להיות שאצלכם זה ככה. אם לכולם יש אוויר באופן חופשי, כמו שאתה אומר, מה גורם להם בכלל לקום מהספה וללכת לעשות משהו? ללכת לעבוד, מה גורם להם כאילו לעשות דברים? זה לא הגיוני מה שאתה אומר לי. אם החברה שלכם הייתה נותנת אוויר לכולם כמה שהם רוצים, היא לא הייתה מתקדמת לשום מקום, היא הייתה קופאת על שמריה, כי אף אחד לא היה מנסה לחדש כלום. זה לא יכול להיות מה שאתה אומר לי. אבל כמובן שאתם שחיים בחברה הזאת יודעים שזה לא באמת עובד ככה. קשה לנו לקבל את זה, אבל בהקשר לשאר המוצרים ושאר הדברים, אנחנו בני אותה תרבות תת-ימית, שלא מבינים בכלל ולא יכולים לדמיין ולעלות בדעתנו איך נראית תרבות של שפע. בגלל שגדלנו בתרבות של מחסור, והורינו גדלו בתרבות של מחסור, והוריהם גדלו בתרבות של מחסור. ולא שמנו לב שעברנו איזושהי נקודה שבה ההתנהגויות האלה, המסורות האלה, השיטות האלה כבר לא רלוונטיות לנו. אז איך יוצרים שפע ללא כסף מהבחינה הטכנית, מעבר לאיך זה מרגיש? אז קודם כל אנחנו פשוט מייצרים הרבה יותר עם מספיק. אם אני רוצה כזו כמות, אני מייצר כזו כמות. באותו רגע המחיר יורד לאפס. ואני עושה את זה בצורה די פשוטה. בהרבה תחומים אני פשוט צריך להפסיק להרוס, להפסיק לשרוף, להפסיק להגיד למהנדסים שלי שיעשו את זה, שזה יתקלקל יותר מהר. זה בעיקר מה לא לעשות, מכיוון שהטכנולוגיה כבר מזמן הביא אותנו לנקודה שבה באופן די פשוט וטבעי אנחנו יכולים לעשות את זה. דבר שני, מבחינה ערכית, הזכרתי שאנחנו כלכלה, היא מחוברת לעוד דברים.
וכלכלה מחוברת לערכים מסוימים ולעוד הרבה דברים שיש בתרבות שלנו, היא בסך הכל נספח אחד בתרבות. וכלכלה קפיטליסטית מאוד עובדת טוב עם עניין של רכוש פרטי, עם בעלות על דבר, כן? והרבה פעמים נדמה לנו שזה מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים להיות הבעלים של הדבר. ואני מבין מאיפה זה מגיע בעולם המחסור. למה אנחנו רוצים להיות בעלים של משהו? בדרך כלל. שלא יחסר לנו. שכשנרצה את הדבר הזה, הוא ימתין לנו. הוא ימתין לנו שמה בשקט, נכון? אני רוצה רכב פרטי, כי אני רוצה, כשאני ארצה אותו, אני אוכל לנסוע. לא רוצה לחלוק אותו עם 100 איש או עם 1,000 איש. ואני מבין את הצורך הזה, והוא צורך חשוב, ולא הייתי רוצה לוותר עליו. אבל אם אני יכול לדאוג שלכולם מתי שהם ירצו את הדבר הזה, בשיטה אחרת, אני אקרא לזה בערך אחר, גישה למשאבים. כי בעצם מה שאתם רוצים זה לא הבעלות. אתם רוצים גישה למשאבים, מתי שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים, כן? לא מעניין אתכם על שם מי זה רשום בטאבו, כל עוד מתי שאתם רוצים הרולס רויס לשירותכם, כן? אף אחד מאיתנו לא שואל על שם מי רשום האוויר. על שם מי הוא רשום? מי הבעלים של האוויר בחדר? כמה פעמים חשבתם על שאלת הבעלות על האוויר? לא הטרידה אתכם במיוחד, למה? כי מתי שתרצו, בינתיים, עד שנהרוס את הכדור, האוויר זמין לכם. אתם לא רוצים את הבעלים שלו, רציתם לנשום אותו ואתם יכולים. ביום שבו לא נהיה סגורים על זה, אתם תרצו להיות הבעלים של האוויר, אתם תרצו שיהיה לכם מיכל יפה בבית של האוויר דחוס, כל הדברים אתם תרצו להיות הבעלים שלהם. אז אמרנו שאנחנו רוצים גישה למשאבים במקום בעלות על משאבים. כמה זמן, לדעתכם, במצטבר פועלת מקדחה ממוצעת בכל ימי חייה? אני אגדיר ימי חייה, פתחתי את הניילון עד ששמתי בפח האשפה, כן? ופועלת הכוונה, המנוע פועל. שעה. כמה זמן? יומיים. אז גם פה יש שני סקרים שאני מכיר, בין 6 ל-12 דקות. שוב, ממוצע. יש את דוד ינקלה, דוד שלי, כן? שהוא באמת קודח הרבה, גם במוח, גם חורי, באמת עושה את זה הרבה, עוזר לאנשים. אבל על ינקלה יש את אמא שלי, שיש לה 2 מקדחות, כן? והם עבדו ביחד אולי 2 דקות, אני יודע כי אני ואחותי היחידים שקדחנו בה, סך הכל 6 חורים, 2 מקדחות. למה יש לה 2 מקדחות? אני לא באמת יודע, אני רק יכול לדמיין לעצמי, מגיעה לסופרסל, קנתה ב-800 שקל, מגיעה למקדחה עם כל החלקים ב-89.90, כן? ואוקיי, בסדר, קנתה, ויש לנו 2 בבית, 6 חורים הם עשו, כן? אז אני עשיתי חישוב כזה גס, בנפנוף ידיים, תסלחו לי, לא משהו מעמיק, כמה מקדחות אנחנו צריכים במדינת ישראל, כן? ואני מדבר בנוחות, לא שאני צריך לנסוע לקיבוץ הבא בשביל להביא אותה. והחישוב הגס שלי היה ש10,000 מקדחות מספיקות לנו. אבל בשיטה שאני מציע, אם אנחנו רוצים 10,000 מקדחות, אז מה אני מציע שנעשה? שיהיה יותר, שיהיה מספיק, שיהיה שפע, שלא נתחרה על זה. שמתי שתרצו, זה יהיה נגיש לכם. לא רוצה לקחת את זה ממכם. מתי שתרצו, אמצע הלילה, יום כיפור, ראש השנה, לא יודע מתי, אתם יכולים לקחת את זה, כן? אז אנחנו נחזיק, נניח 25,000 מקדחות. והרבה אנשים אמרו לי פעם, יונתן, תקשיב, אבל זה כזה בזבוז, אני נגיד איכות סביבה או מסיבה אחרת, לא משנה למה, זה כזה בזבוז, למה 15,000 עודף? כמה מקדחות לדעתכם מוכרים כל שנה במדינת ישראל? על פי הום סנטר, לא רק בהום סנטר, על פי הנתונים של הום סנטר, אנחנו מוכרים בישראל משהו כמו 150,000 מקדחות בשנה, שזה 1.5 מיליון מקדחות בעשור. 1.5 מיליון מקדחות בעשור, שאנחנו צריכים, אני הצעתי 25,000, כדי שיהיה לנו בעודף, כן? אם רק נשנה מבעלות למשאבים, לגישה למשאבים. כי בחייאת, 99% מאיתנו לא רוצים להיות בעלים של מקדחה. זה לא העניין, כן? אם אתם ממש אומנים ויש לכם מקדחה ספציפית, אולי, בסדר? רובנו זה לא מעניין. אז אנחנו מדברים על גישה למשאבים במקום בעלות על משאבים, שבמילים אחרות אנחנו יכולים להשיג הרבה יותר, עם הרבה פחות. עכשיו, אם גם מקדחות באופן ספציפי למיטב ידיעתי לא עושים הרבה עם השבתה מתוכננת, יתקן אותי מישהו אולי מאוד בקיא, אולי כי זה משמש יותר אנשים מקצועיים, אבל יחסית פחות עושים את זה. אבל בהרבה מוצרים אחרים אנחנו בסך הכל צריכים לעשות שהם לא יתבלו כל כך מהר, כלומר לא בכוונה לעשות שהם יתבלו, ויוכלו לשמש הרבה אנשים בלי איזשהו בלאי גדול מדי. עכשיו, אנחנו עושים את זה על ידי זה שאנחנו מקימים מרכזי גישה, שמה זה מרכז גישה? נגיד מרכז גישה לספרים, מקום שבו אני בא, אני לוקח איזה ספר שאני רוצה, כמה שאני רוצה, משתמש בו, כמה שאני רוצה, וכשאני לא צריך אותו יותר, אני מחזיר אותו למרכז הגישה, וכולנו מכירים את המודל הזה, קוראים לו ספרייה, נכון? וזה עובד באופן יפה כבר 100 שנה. בסך הכל מה שפרויקט ונוס מציע זה שאפשר לעשות גם ספרייה או מרכז גישה למצלמות כאלה טובות, לא של האייפון, בא לכם לנסוע ולצלם טבע באפריקה, כן? מצלמות כאלה, אפשר עם כלי עבודה, כלי קמפינג אולי, כלי נגינה, כמה מכם התחילו פעם איזה כלי נגינה
כמה זמן החזקנו בנגינה הזאת? כמה חודשים, והבנו שאנחנו פחות רוצים. במקום שעוד גיטרה תחכה ותעלה אבק 20 שנה בבית, עד שתועילו בטובכם למסור את זה הלאה, חוזר למרכז הגישה ומישהו אחר יכול להשתמש. כשיהיה לנו פי 100 יותר גיטרות נגישות, למרות שאנחנו נייצר הרבה פחות גיטרות, כן? נוכל גם להשקיע בגיטרות. לא תצטרכו להתחיל מגיטרה של 200 שקלים שנשמעת רע. תמיד יעמוד לשירותכם כלי נגינה איכותי. אז אנחנו יכולים לאפשר יותר, על ידי שימוש פחות, על ידי שאנחנו מפסיקים לעשות את ההשבתה המתוכננת, אנחנו עושים דברים שיחזיקו. ומישהו פעם אמר לי, יונתן, אולי בכל זאת, אולי אתה טועה וההנדסה לא יכולה לעשות את זה, ואנחנו לא יכולים לעשות מוצרים שיחזיקו כל כך הרבה זמן. בדרך כלל זה הדור הצעיר, הדור המבוגר זוכר את המוצרים האלה פשוט, כן? אבל הדור הצעיר לפעמים הוא באמת לא מאמין, כאילו תחשבו, הוא נולד לעולם שדברים כלכליים אחרי שנה וחצי. וכאילו לתפיסתו, מה לעשות? כאילו אי אפשר, אנחנו לא יודעים לייצר יותר טוב, כן? אז אני מזכיר לפחות שני דברים. אם הטלפון שלי היום נופל על הרצפה מהגובה הזה, מה קורה לו? לפחות המסך הלך, נכון? מי מרוויח מזה? חברת הטלפון ואני מפסיד, נכון? אתם זוכרים את הטלפונים האלה של בזק? בתור נער, הייתי ונדליסט קטן, ולא מעט פעמים שהתקשרתי גוביינה למי שיודע מה זה לאמא והיא לא ענתה, הייתי מתעצבן ממש, הייתי תקוע מחוץ לבית בלי מפתח, לקחתי את השפורפרת והכיתי בכל הכוח במכשיר עצמו, במכשיר הטלפון. אף פעם לא שברתי את השפורפרת, תמיד כאבה לי היד בסוף. בסדר? זה כמה זה היה חזק. כי אם זה היה נשבר, מי היה משלם על זה? בזק. הופ, איזה קסם, אפשר לעשות שזה לא יישבר, כן? פתאום זה עובד. כל צהל עובד ככה. יש המון אופטיקה בצהל, זכוכיות, כן? עכשיו, אם הדבר הזה היה נשבר ביום הראשון בעזה, צהל לא יכול לתפקד ככה, כן? זה ברור? יש משקפות היום, אופטיות, 1001 דברים. אם הזכוכיות האלה לא יכולות להחזיק, הייתה בעיה. חבר שלי היה נשק 3 שנים בחובה, נדיר שזה מגיע שבור, כן? אני הרבה פעמים, כשאני רוצה להבין מה כלכלי ומה הנדסי, או במילים אחרות, מה שקרי ומה אמיתי, אני יכול להסתכל על הצבא. לא כי זה מעריץ גדול של אלימות או משהו כזה, אבל הצבא יש לו מאפיין יסודי שחסר בשאר החברה, והוא הוליסטי. כלומר, החייל הוא מא' ועד ת' שייך לצה"ל. מהאוכל עד הבריאות ודרך ההכשרה. אז כשאנחנו רואים את הדבר הזה, את ההוליסטיות הזאת, אז צה"ל לא מייצר עבור עצמו, או קונה עבור עצמו, איזשהו משהו דפוק שיחזיק מעט זמן, כן? הוא כמעט ולא עושה את זה. אז הרבה פעמים אתם רוצים לדעת אם משהו אפשרי או לא, זאת אומרת, האם בכוונה הוא לא קורה, או שהוא פשוט לא אפשרי טכני, אחד המקומות שאני מסתכל עליהם להשראה, טיפה להבין מה אפשרי, זה הצבא. הנקודה האחרונה. דיברנו שהיום יש לנו ניגוד אינטרסים בחברה, שהוא מובנה לתוך המערכת. את בזן לא מעניין הבריאות שלכם. ברגע שהיא לא מופקדת על זה, זה לא מעניין אותם. וכל הפעולות שלהם לא מתחשבות בשום דבר אחר שמעניין אתכם. כן? רק בערך הם מרוויחים. בפרויקט ונוס אנחנו רוצים להשתמש בכלכלה או בתרבות שבה יש הרבה יותר אחידות אינטרסים. איך היינו מציעים בעצם לעשות את הדבר הזה? היינו מציעים לעשות את השינוי הזה, את מה שאני מציע, מה שפרויקט ונוס מציע, קצת כמו שעשינו בעבר. היה לנו פה בישראל בעיה, נחתו עלינו טילי אויב. ומה עשינו? פיתחנו את כיפת ברזל. איך פיתחנו את כיפת ברזל? מה עשינו? שלמי שייכת כיפת ברזל? לאיזה חברה? בהכללה גסה נגיד שלנו, נכון? כאילו למדינת ישראל, לנו, כן? כלומר, לקחנו את המשאבים המשותפים שלנו, ופיתחנו ויצרנו את המערכת הזאת לטובת הכלל. זה מה שעשינו. ואותו דבר בשנות ה-60, עם המוביל הארצי. כן? לקחנו את המשאבים החברתיים המשותפים שלנו, ועשינו השקעה שהיא הייתה השקעה גרנדיוזית לאז, כן? להעביר צינורות מתכת בקוטר 2 מטר מהכנרת ועד הדרום בשנות ה-60, כן? עם הטכנולוגיה והאפשרויות והמדינה הענייה שהיינו בשנות ה-60, זה היה פרויקט גרנדיוזי. קראו לו אפילו הפנטזיה של דוקטור רופין. זה היה נשמע גרנדיוזי בצורה בלתי אפשרית. אבל עשינו את זה, ואומנם זו הייתה השקעה חד פעמית עצומה, אבל מאותו רגע העלות של להעביר מים נהייתה מאוד מאוד קטנה. לפעמים קוראים לזה בכלכלה עלות שולית, כן? העלות התפעולית, כמה זה עולה לנו עכשיו כל שנה, עלות ההחזקה ירדה משמעותית. למה? כי עכשיו לא צריכים משאיות על הכביש, זה אומר הרבה פחות משכורות לנהגים, כן? אלא בסך הכל משאבה חשמלית שמעבירה את זה בצינורות. אתם לא צריכים את המשאיות, כן? הבלאי הוא הרבה יותר קטן, הכמות אנרגיה בשביל להעביר בצינור מים לעומת על כביש במשאית הרבה יותר קטנה,
ובינינו, עבור האוכלוסייה לא סופר דופר קשה, חלשה בישראל, מים זה מצרך יחסית זול. אפשר לעשות אותו בכמעט עלות תפסיד בשיטה הזאת. אם היינו נשארים עם משאיות, אז עדיין היה לנו הרבה יותר יקר להחזיק את המים. באותו האופן, יכולנו לקחת את המשאבים החברתיים המשותפים שלנו, ולהשקיע בעוד הרבה תשתיות מודרניות, כולל תשתיות ייצור, למען עצמנו, כן? תשתיות אוטונומיות, אוטומטיות, זוכרים, המכונות יכולות לעשות הרבה יותר מאיתנו, ובמקום שלהתחרות בהם על מקום העבודה, אנחנו יכולים לקחת את המשאבים החברתיים המשותפים שלנו, ולבנות את המכונות האלה שיעבדו עבורנו, ויהיה כל מיני יצרנים אוטומטיים כאלה אוטונומיים, שכמו שהם מזרימים לנו היום מים לבתים, יזרימו גם את שאר המוצרים לבתים. אני אקח דוגמה, את שוק המזון. אני אנסה להדגים את הרעיון הזה דרך שוק המזון. אז קודם כל, ברגע שהם משתמשים במשאבים החברתיים שלנו, ולא טייקון מסוים, תלמה, שטראוס, נסטלה, כן? אלא המשאבים החברתיים המשותפים שלנו, אז ברור שגם אינטרס הרווח יורד, וההשפעות החיצוניות יורדות, כן? ואם אנחנו עושים את זה עבור עצמנו, אז כנראה שלא היינו מנסים למקסם את צריכת הקולה, נכון? אנחנו עושים הרבה פרסומות, יש הרבה פרסומות לקוקה קולה, כי המטרה של קוקה קולה מה? שנשתה כמה שיותר קוקה קולה. אבל בבית כנראה שלא הייתם עושים את זה. דמיינו שכולנו נמצאים על מטוס עכשיו, מטוס בואינג, ושני הטייסים מאבדים את ההכרה, לא יודע איך זה קרה, כן? ומגיע הדייל הראשי והוא לא נלחץ, והוא שואל בקריזה אם במקרה יש טייסים בקהל, כי בינתיים המטוס צולל, כן? ואיזה מישהו מרים בהיסוס את היד ואומר, תקשיב, בחיים לא הטסתי מטוס מסחרי כזה, אבל יצא לי בקליפורניה שהייתי צעיר במשך 2 להטיס מטוסי ריסוס. אני יכול לפחות נסות, כי אנחנו בינתיים צוללים למותנו, כן? ואז מישהו אחר מרים את היד, ואומר, תקשיב, הייתי טייס בחיל האוויר, עבדתי באל על עד הפנסיה, אני אמנם 2 בפנסיה, אבל אני מטיס את המטוס הזה עם יד קשורה מאחורי הגב ושתי כוסות וויסקי, כן? עכשיו, אני לא יודע אם אתם מבינים, יש פה רעיון עבודה, והבחור הראשון, הוא לא הולך להגיד, לא, אני רוצה להטיס את המטוס. הוא לא הולך להגיד את זה, הוא הולך למחוא את עגלי הזיעה מהמצח שלו, להתיישב בכיסא של טייס המשנה, ולהיות מבסוט שיש טייס יותר טוב בקהל, כן? זה יהיה איחוד אינטרסים. אותו דבר, אם אתם רוצים, כמו שאמרתי, יכולים טיפה לקבל השראה מצה"ל, כן? אם חייל, הנשק שלו מתקלקל, כן? מה אומר לו הקצין? זה עולה 4,000 שקל? יש לך כסף תקנה, אין לך כסף אל תקנה, זה שוק חופשי, תעשה מה שאתה רוצה, אתה מוזמן להישאר עם רובה תקול בעזה? לא. הוא אומר לו, מה זאת אומרת? לך לנשק ותחליף את זה מיד. כי זה ברור שהאינטרס של כל הפלוגה, שיהיה לו רובה תקין, נכון? זה לא הבעיה שלו. אנחנו לא אומרים, זה בעיה שלו. בסדר, פעם הבאה שיהיה יותר זהיר עם הנשק. אנחנו לא אומרים את זה. ואם חייל יורה מאוד גרוע, והוא אף פעם לא פוגע במטרה, מה אומר לו המפקד? שמע, יש קורס ירי פרטי בחוץ, זה עולה 6,000 שקל, אתה מוזמן לעשות את זה, אם אתה רוצה לראות יותר טוב. לא, אז לא, תיכנס ככה לעזה. מה אני אגיד לך? בחירה חופשית שלך, זה עניין שלך מה שתעשה, כן? לא, הוא לא אומר לו את זה, כי זה ברור לכל הפלוגה שם, יהיה להם הרבה יותר טוב אם אותו בחור ידע לראות. אותו דבר בחברה הגדולה. אנחנו לא צריכים להגיד, אתה רוצה להיות רופא? בבקשה, זה 70,000 שקל שכר לימוד, ועוד 250,000 שקל הוצאות מחיה שאתה לא יכול בינתיים לעבוד. בבקשה, אם יש לך 320,000 שקל, אתה מוזמן להיות רופא, ואם לא, אז לא, זה בעיה שלך, זה עניין שלך. אני מקווה שהצלחתי קצת להראות לכם כמה המערכת שלנו מיושנת, כמה היא לא מעודכנת, כמה החשיבה הזאת היא שייכת בערך ל-1750 פחות או יותר, ואני הייתי מאוד שמח אם בעתיד אנחנו נוכל לראות מערכת שונה, כן? האם זה ברור שזה לא בהכרח המערכת האחרונה שאי פעם נעשה הכי מושלמת, לפעמים נדמה שההווה הוא הסוף, כן? אנחנו בהרבה מובנים רק ההתחלה, בשנת 3000 הולכים להסתכל על שנת 2019 כאיזה שנה פרימיטיבית כזאת, כן? הסיכוי שאנחנו נעבוד באותה שיטה הם מאוד קטנים. ואני מקווה שהם יסתכלו אחורה ונוכל להסתכל על הדבר הזה כאיזשהו משהו היסטורי. יעבירו כזה שטר של דולר בין התלמידים, ויראו להם, תראו, פעם עם הנייר הזה הייתם רק בתמורתו מקבלים אוכל, ואם לא היה לכם את הנייר הזה הייתם יכולים למות ברעב. יציגו את זה כמשהו ישן כזה של ההיסטוריה, שאולי היה לו מקום, כן? יחד האבירים, יחד עם הדברים האחרים שהיו לנו פעם, כן? במקום אבטלה טכנולוגית שיש לנו היום, אנחנו מדברים בפרויקט ונוס על רווחה טכנולוגית. זאת אומרת, אמרנו שהיום אנחנו מתחרים במכונות, ובעצם מאבדים את מקום העבודה, כי אין לנו סיכוי להתחרות בהם באיזשהו שלב, אבל בעתיד, או בכלכלה שאנחנו היינו מציעים לדבר עליה קצת יותר, רווחה טכנולוגית תוכל לתת לאנשים לרדוף אחרי הדברים הגבוהים יותר בחיים. אני אקרא להם הדברים היותר אנושיים, כן? אם זה ללמוד דברים, או אומנות, או אפילו בסך הכל שיהיה לנו את הפנאי לדבר עם אנשים, לדבר עם הקרובים אלינו. רוב הילדים רואים יותר טלוויזיה עד גיל 6,
מאשר הזמן שהם ידברו עם אבא שלהם עד סוף החיים. זה בעידן שלנו, כן? אז מה עושים עכשיו? מי שאהב את הרעיון הזה, מי שחושב שהוא לפחות שווה דיון, ששווה לחשוב עליו ולהרחיב את הדעת, מוזמן להתעניין קצת יותר. אפשר להיכנס לאתר שלנו, ליוטיוב, לפייסבוק. מי שכבר אהב את הרעיון והיה רוצה שיהיה לו איזשהו צ'אנס להתקדם, אז זה בין השאר תלוי בכם, מה אתם תעשו עם זה. אז אחד הדברים הכי גדולים שאפשר לעשות, זה לכל הפחות ללכת ולדבר על זה עם אנשים, להעלות את הדבר לדיון ציבורי. כי בעיניי, לא משנה לאן נבחר ללכת, לפחות לדבר על הדברים האלה ולשים אותם על השולחן, זה דבר מאוד חשוב. תודה רבה על הקשב. תודה.